כי צוררים הם לכם בנכליהם, אשר נכלו לכם על דבר באור. המדיינים עשו לנו נחלים, רמאויות, והפילו אותנו, רשי, הפקירו בנותיהם לזנות, כדי לטותכם אחר באור. כלומר, הזנות היא הייתה אמצעי בשביל באור. פה זה היה המטרה. ובסוף בלק ויצמד ויצמד ישראל לבעל פאור. רש"י פאור על שם שפוארים לפניו פי הטבעת. ומוציאים ראי, וזו עבודתו. אף על פי שהמבזה עבודה זרה, אינו חייב, אבל פה זו עבודתו. אז הוא חייב. ותקרן על העם, ויחל העם לזנות אל בנות מואב, ותקרן על העם לזבחי אלוהם, ויוכל העם וישתחוו לאלוהם, ויצמד ישראל לבעל פאור. אם כן, הזנות הייתה מיועדת לקרב לעבודת הפאור. משמע, שזאת הייתה מטרתו. הסופית של בלעם ושלהם, עבודת הפאור. בזנות הייתה אמצעי. ומשה רבינו נקבר מול בית פאור. ויקבור אותו בגיא, בארץ מואב, מול בית פאור. מה אכפת לי אם זה מול בית פאור? ובכלל... אסור להזכיר מקום עבודה זרה. אסור לומר, חכה לי אחרי עבודה זרה, על יד עבודה זרה פלונית. אך אם זה נאמר, סימן שזה עניין עקרוני, שמשה רבינו הוא ההפך של בית פאור. בלעם הוא רצה דווקא פאור, ומשה רבינו הוא ההפך של בעל פאור. מה זה בעל פאור?
מה שאמרנו. איך זה יכול למשוך אנשים? זה מלוכלך. זה מגעיל. זו הכי מלוכלכת מכל העבודות הזרות. עבודה זרה, לשמש, האסתטי, לים. אבל איזה מין עבודה זרה זו? תשובה. הוא אומר, הרב קוק, בקובץ, שמונה קבצים, קובץ ח' קוף למד ב', התאומה היותר כאורה היא הפאור. ובאמת, הפאור כולל הוא כל יסוד עבודה זרה. וכל העבודה זרה שבעולם היא רק ענף של פאור. סניף של פאור, פירור של פאור. זו עבודה זרה מרכזית שכולל את הכל. אם אתה מבין מה זה פאור? אתה מבין את כל העבודות הזרות. גם בשמונה קבצים ב' סמך דלת, הכפירה, חירוף, גידוף, תמצית הגנוזה בפאור. כלומר, הפאור הוא לא רק היסוד של עבודה זרה, הוא גם היסוד של הכפירה. יש דבר משותף בין עבודה זרה לבין כפירה, אף על פי שהם הפוכים, שניהם תומה. אלא הכפירה אומרת, אין אלוהים, אז אין תומה. והכפירה אומרת, והעבודה זרה אומרת, יש תומה, אבל זה לא תמה. זה ככה עבודת האל. איך פתאום כל עבודה זרה היא סניף של פאור? עבודת השמש, עבודת הירח. תשובה, אומר הרב קוק, עבודת הפאור היא גלויה. זה גם הלשון פואר, כמו פארפיה. וכל עבודות אחרות, הלכלוך מוסתר. עבודה זרה זה לכלוך מוסתר. מחוסה באידיאולוגיה של עבודת האלים. וגם כפירה זה לכלוך מוסתר מאחורי נימוקים שונים.
ופה זה לכלוך גלוי. תומה, משל תומת העגל, אומר רב קוק שם, קובץ ח' קוף למד ב', תומת העגל היא מחוסה. כי אמרו, זה האלוהים, אנחנו נעבוד את האלוהים, כי משה רבינו לא נמצא. צריך לעבוד את האלוהים. אבל למה עגל? עגל. אבל זה השור שבמרכבה. ובבית המקדש. מצוירים. חיות שבמרכבה. יש שור, אריה, אדם, נשר. הכי טוב שור, כי שור עובד קשה, רב תבועות בכוח השור. הנשר, נכון, הוא חזק, אבל הוא תמד. וגם אריה, הוא חזק, אבל השור הוא תרבותי, הוא עובד. רב תבועות בכוח השור. בכור שורו הדר לו. אם כן, ובמקדש יש. זה העגל, זה עניין למסר ולעבוד. זהו, מוסווה. מול בל צפון. תחנו על הים, צפון, עבודה זרה, צפונה, מוסתרת. אבל עבודת הפאור, הכל גלוי, במואב. מואב זה גלוי. היא חטאה ואמרה, מואב. זה מנעב. המון זה נסתר. עם, המון, מהעם, זה לא. אבל פה, מואב התגליה. זוהר בראשית קוף יוד עמוד א'. יוצאים ממצרים, נפגשים בבל צפון. עבודה זרה נסתרת. נכנסים לארץ, נפגשים בפאור. עבודה זרה גלויה. בלעם, גאון ברשות, תוקף אותנו בשורש של כל העבודות הזרות, שזה עבודת הפאור. מורח בלכלוך, בצועה. מה הסברה? לא צריך סברה. אנחנו רוצים לכלוך. אנחנו אוהבים לכלוך. אנחנו אוהבים לכלוכים. כל העבירות זה לכלוך. כל הכפירות זה לכלוך. אנחנו עובדים את התומה. מי אמר שצריך קדושה? איפה זה כתוב? המבדיל בין תמה לטהור. תמה אסור, תמה מותר, מצווה, טהור אסור. מי החליט?
מי יחליט שצריך קדוש? אולי צריך תמה? כן, אני לא מתבייש, לא מה? צריך תמה. בפה מלא. אז יש אנשים שדבקים בתומה. איך קוראים לזה? רשע. הוא אוהב את התומה. אחי כן הוא מאדם רע ומשכן רע וזה, הוא משטן המשחית. הוא אוהב את התומה. יש אדם אוהב את הקדושה. זה צדיק. ויש אדם שמתלבט. יום ככה, יום ככה, רגע ככה, רגע ככה. מקשיב שיעור בסמארטפון, קלופ. פריצות בסמארטפון, קלופ. שיעור. אז רגע, איפה אתה? אתה עובד את הלכלוך, את התאומה או את הקדושה? אני עובד את התאומה או את הקדושה. איך זה הבדיחה? אתה בא או אתה לא בא? אני בא או אני לא בא? אבל פה, ויצמד לבעל פאור. לא חצי, רבע, שליש. ויצמד לבעל פאור. מי אמר שהאלים, אל אלים של טהרה וקדושה, הם אלים של לכלוך, של טומאה? זה התיאוריה. של בעל פאור. וכל עבודה זרה היא עבודת פאור מוצפנת. מצד מה זה פחות חזק, מצד מה זה יותר מסוכן. כי אתה לא רואה. אין עכשיו עבודת הפאור. אין. לא שומעים. נכון? פנחס חיסל את עבודת הפאור. הוא לא חיסל רק את זמרי בן סלום. הוא חיסל את העבודה זרה של הפאור. על ידי מעשהו, וקדושתו, ורוממותו. אבל הוא לא חיסל את העבודות הזרות האחרות. כמו שבימי עזרה, חיסלו את היצר הרע של עבודה זרה. אבל לא לגמרי. עובדה שיש עבודה זרה בעולם. אבל לא כמו שהיה לפני עזרה. גם בספר אורות. היצרד עבודה זרה, הוא עובר הסבא ליצרד שנאת חינם. שנאת חינם זה עבודה זרה. זה סוג. זה עבודה זרה מוסווית. ויוצא שעבודת הפאור היא עדיין פועלת קודם בעבודות הזרות השונות, והרי עזרה עוד יותר מוסווית. ומי שמחסל בסוף, זה משה רבינו. לעתיד לבוא. לעתיד לבוא, אליהו הנביא, משיח, משה רבינו חוזר.
כולם חוזרים. והוא מחסל סופית את הפאור. בינתיים, גם אליהו הנביא אומר, הוא אומר דבר מוזר. אם האלוהים, אז תלכו אחרי אלוהים. ואם הבעל, לא הולכו אחר הבעל. מה זה? מה זה אם? איזה מינה ואמינה? הבעל הוא לא אלוהים, ואסור ללכת אחריו. הוא אומר ככה, אליהו הנביא. תפסיקו לרמות את עצמכם. אם אתם הולכים אלוהים, אלוהים. אבל אם אתם הולכים אחר הבעל, תבינו מה זה הבעל. הבעל זה הפאור. פאור מוסווה. בבקשה. אתם רוצים? לא, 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 לא. השם הוא אלוהים. כלומר, עבודת הפאור היא כבר נפלה. על ידי פנחס. אבל היא מוסווית. היא נפלה, היא מגילה, אף אחד לא רוצה. אם אתה מגלה שעבודה זרה, או אפילו כפירה, היא עבודת הפאור, אז אנשים אומרים, לא, זה לא. אבל היא מוסווית. צריך להוריד, כמו אליהו הנביא, את ההסוואה. כל מי שטוען עבודה זרה או כפירה, מחביא את זה במחלצות יפות. סידור או להטריה, או מצאתי פנקסי הראייה, פנקס א', עמוד תף סמר ב'. תכונה אלילית שורשית. שורש האלילות. הפשיטו מאדם כבודו והורידו למעמקי הגסות. עכשיו, וכל מה שהפאור רוצה לעשות בגלוי, עושה זה כל עבודה זרה, אפילו היותר מנומסת, וכל כפירה, אפילו היותר מתונה, במסתרים. כפירה זה מתון. זה לא קיצוני, לא קיצוני. ועבודה זרה, יפה, מנומסת, כנסייה נוצרית, איזה מנומס. איזה בית יפה, איזה תקסים יפים. ושרים, ומקלה, ולבושים יפה, וניגשים אליו, אל הקומר, הוא נותן לשתות איזה משהו, ולאכול איזה משהו, כזה מנומס, כזה יפה. יהודים, חילוניים, הולכים לבית לחם, בחג שלהם, לא יודע איזה, פסחה או קריסטמס, להיות נוכחים. הם לא מאמינים. הם אתאיסטים, הם לא נוצרים. הם אפילו אתאיסטים. אבל זה כזה יפה.
זה חוויה אסתטית. הם הולכים לשם. עבודה זרה, מנומסת. כפירה, מתונה. צריך להיות מתון. למה אמרת שנסתיות הפוכות זה אסור? מתון. דבר יפה. מכבד כל אחד. אמרת זה סתייה. צריך להיות מתון. זה קיצוני לומר זה סתייה. זה קיצוני לומר זה תואבה. צריך לדבר במתינות. הכפירה היא מתונה. העבודה זרה היא מנומסת. אבל בפנים יש הפאור. אל הפאור עושה בגלוי. ושם זה סמוי. זה הפטנט. להסתיר. סידור. עולת ראייה. פרקי אבות. פרק ה. עשרה הדברים נברו בין המשמשות. עמוד קופאין ת. קופאין זין. אחד מהם הוא קבורתו של משה. מה זה בין השמשות, קבורתו של משה? מתי צריך לקבור, אבל זה לא כזה, זה כן כזה. כל מה, זאת אומרת, קבורתו של משה לא ידע איש מקום קבורתו. מה זה משנה אם ידע או לא ידע? היעלם. למה? לא רק קברו נעלם. משה נעלם. אף אחד לא מבין את משה רבינו. אטום. אורו הבהיר של משה רבינו עליו השלום, אורו היה נאמן שממנו שתתה אמונת האורה והאמת, איננו מתגלה בכל עוזו ודרום. אנחנו לא מבינים עד תום מה שכתוב בתורה. לומדים, לומדים, לומדים. אבל... והוא קבור ומחוסה. משה רבינו קבור. ואין איש יודע את קברו. לא יודע איך הוא קבור, מה קבור. כי אפשר שתושג לאדם תכליתו שהאלם הנורא הזה הוא מצד היותר מעולה שבדעת אדם. הלא ראוי לחשוף לגילוי האורה. למה הוא מחוסה? אנחנו רוצים אורה. ואומר לו כי מי אור? עוד יור, עוד אור, עוד אור. למה מחוסה? אבל היה אליהם צריך הוא לעולם. למה? כדי ליתן מקום לכל הניסיונות והצירופים של הגלויות. זה בשביל ניסיונות. מה שנתברך, אדון כל המעשים יודע כמה טוב אתה בוא לעולם מעלם האורה. עכשיו זה רע. אבל מהרע יצא טוב. פילי פלאים. וכמה הכנות לגידול האורה יביא החושך השולט לשעה. זמנית, כמה אלפי שנים, מוסתר אורו של משה. אבל יש ניסיונות, ומתגברים, ומתחזקים, יצא אור גדול. אבל ההיעלם, קראנו, על כן לא היה ראוי כלל, שיעלם אורו של משה רבינו וסוד קבורתו על ידי בני אדם. בני אדם אסור להם לקבור. השם עושה לנו ניסיונות. אנחנו לא יכולים לעשות ניסיונות. ניסיון. אדם הוא בבית הסוהר, אין לו אף גמרא. זה ניסיון.
הרב משה, הרב משה פיינשטיין היה בסיביר, היו לו רק גמרות, נכון? לא היה לו שום ספר אחר. אבל צריך גם ראשונים, שולחן ערוך, רמב״ם. לא. הכל הוא הוציא מהגמרה. הכל. תראו את התשובות שלו. לא כולם, תלוי מתי הוא כתב. זה ניסיון עצום. אז אולי אני אעשה לעצמי ניסיון. נוציא מהישיבה כל הספרים, רק נשאר גמרות. כן, שם בית חולים. זה לא אנחנו קברנו את משה רבינו. לא, היה ראוי כלל שיעלה מאורו של משה רבינו וסוד קבורתו על ידי בני אדם, אלא ויקבור, השם, ויקבור אותו בגיא מול בית פאור. כלומר, ההסתר הוא מביא אור יותר גדול. העץ בחורף הוא בשלכת, הוא בקיץ. הוא פורץ בעוצמה אדירה, כמבואר. בביוולדי, אחד, כתב מוזיקה. חורף, קיץ, אז יש חורף, וזה, זה, זה. ופתאום הקיץ, האביב, הכל פורץ. ואז, ודווקא היה להם הזה, זה האלם יביא לסוף לביאור כל אמונות ההבל והמעדת כל העולם כולו על יסוד האמת. בזכות הניסיונות הכל יתברר שרק משה אמת ותורתו אמת והכל הבל. לא, לא אסור, יותר מאסור, הבל. משה אמת ותורתו אמת, שכל מה שנוטה מתורת משה יוכר. כל דבר שהוא לא בדיוק תורת משה יוכר, שהוא רק תולדה מסתעפת מפאור. כל עבירה הכי קטנה פאור, כל סטייה ממשנה ברורה סימן קטן דלת פאור, כל מי שלא רוצה לומר שלא עשה לי אישה, פאור. כל עבירה, פאור. כל ביטוי לא נכון, פאור. או משה, או פאור. בגיא, מול בית פאור. רחוב הגיא, 51, מול בית פאור. אלא שבפור, אלא שבה גילוי הגנות והאבן הוא מוחש. בפור רואים, מגיל, מלוכלך. אבל עבודה זרה הוא כפירה, ויש שהשקר מתכסה בסמלת אמת. השקר של עבודה זרה, כמו נצרות, עבודה זרה מנומסת, או השקר של הכפירה, כפירה מתונה. אתם הדתיים, אתם לא מתונים. למה דיברתם נגד, לא יודע מה, נגד משכב זכר? צריך להיות מתון ומנומס. מתכסה, השקר מתכסה בסמלת אמת. כזונה בצורת לב, המעלה עדי זהב הלבושה ומצודדת נפשות בתבליטה, תבל. תבל הכוונה, שום דבר, תבל. היא לבושה יפה, הזונה. לבושה יפה, עדי זהב, מכובדת. היא לא נראית כמו זונה, היא נראית כמו פרינצסים, כמו נסיכה, כמו אישה חשובה.
אז היא מושכת אנשים, והם נופלים בזנות. סוף כל סוף תראה חרפת ערוותו וצחנתו של השקר, גם היותר מעולף, מחוסה, עטוף בצעיפי נימוסים. עבודה זרה מנומסת, נימוקים מנומסים. אחד הוא מראיין אותי ברדיו. מה הבעיה? אמרתי, משפחה נורמלית. אבא, אמא, ילדים. למה זה לא משפחה נורמלית? שתי אבות או שתי אמאות? הוא אמר, תגיד, אתה באמת מאמין מה שאתה אומר? זה משפחה נורמלית? כן, למה לא? זה משפחה נורמלית. שתי אמאות. הוא מסביר. שתי, יכול להיות אבא רע ואמא רע. ושתי אמאות אוהבות. רואים? איך הוא מכסה? בצעיפי נימוסים והמון דמיונות מתאים, גם מתון. אתה אומר שזה אסור. ישמע אותך מישהו, ירצח. איך קוראים לזה שרצח לפני שנה? שטיסל. ישנו אותך שטיסל. אם כן הוא מתון. אני לא מתון. אני גורם רצח. אמרתי לו, אתה באמת מאמין שבטיעון דמגוגי כזה אתה מקדם בעיה כל כך מורכבת? אז הוא יחליף נושא. הנה, דוגמאות. מעולף בצעיפי נימוסים והמון דמיונות מתאים ותתגלה הבאשה, סירחון, של כל השקרים הצפונים בעל צפון. כגילוי הבושת של בית הבאור. יתגלה שכל זה באור מחוסה. ואת הצפוני ארחיק מעליכם. הצפוני. חזל אומרים למה נקרא צפוני? זה יצר הרע שצפון בליבו של אדם. מה זה צפון? מתחבא. מסתתר, מתחפש, וידחתי ולרד סייה ושממה, את פניו אל הים הקדמוני, וסופו אל הים האחרון, ועלתה באשו ותעל צחנתו, מסריע, כמו הפאור, כי הגדיל לעשות. אז יראה שאין שום דבר ממוצע. פאור, משה רבינו, לא, אין. אם זה לא משה רבינו, זה פאור. מיד זה פאור. כי אם יסוד האמת, ההוד והדר מעבר מזה, והכיעור והגנות מעבר מזה, תומת וחלעת בית פאור. אז יתגלה בכל זה הרוב הרבלתתו. זה מה שעשה אליהו הנביא. באופן חד פעמי. גילה. זה מה שהוא אמר. האלוהים הוא אלוהים. ואם זה הבא, לא חו אחר הבא. לא חו, לא חו. קדימה. הלאה, הלאה. תסיקו את המסקנות. לפעמים אדם אומר דבר לא נכון. אבל לא מודעים. אולי הוא בעצמו לא מודע. להשלכות, אם מושכים את הרעיון הזה עד הסוף. כן, נו, הלאה, הלאה. אפשר להתרתן איש עם איש? כן.
אולי גם איש עם קוף? למה לא? יש קופים נחמדים. יש שימפנזים מעולפים שעוזרים לאנשים משותקים וכולו. השימפנז מדליק לו אור, מבשל לו השימפנז. אפילו שאלו אותי, האם מותר שימפנז שיעשה מלאכה בשבת? אמרתי, שכחתם 10 הדיברות. מלאכה על ידי בהמה זה איסור דאורייתא, על ידי גוי זה איסור דרבנן. על גוי יש קולות שונות, השימפנז, יש גם כלב. מאוד מעולף. למה לא שימפנז? מה עדיף? אברה? ואם הרעה, יש כאלה. ואבא טוב ונשוי עם שימפנזית. לא, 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 זה יותר מדי. למה לא? מה יש? אפשר גם הלאה. פעם ישבנו עם אנשים חילונים, שמאלניים, אמרו, גם גוי יכול להיות חייל בצהל, צהל. כן? דנו ביניהם, לא התערבנו. גם קצין, כן, כן, גם קצין. גם קצין גבוה, כן, כן, כן. גם הרמטכ"ל, אמרו לא. אחד אמר לשני, למה לא? אחד אמר, למה לא? הנה. משכו עד הסוף, ראו שזה לא נכון. זה מה שעשה אליהו הנביא. אבל זה היה חד פעמי. צריך לגלות את הכיעור שיש בזה. אבל גם הכפירה וגם העבודה זרה, שזה דומה, רק הכפירה אומרת אין אלוהים. אבל הוא מה, או כופר במקצת, יש אלוהים, אבל הוא לא צריך לעבוד. הוא צריך לעבוד, אבל לא צריך כל כך הרבה דברים. הנה תראה, הדתיים הם קיצוניים, הם פנאטיים. האתאיסטים לא פנאטיים, לא. או, סטלין לא הרג 40 מיליון. לא, רק 35, 40, אולי 50. אנחנו מתונים, בלה בלה בלה. צריך לקבל כל הדעות. יש אפילו פרדוקס על זה. חייבים לכבד כל הדעות. מה אתה אומר? דתי שלא כבד אותה. קוראים לזה פרדוקס. אם כן, זה הכל לכלוך. לכלוך מוסווה. הזכרתי כמה פעמים. המלאך שלחם נגדו יעקב אבינו, מחלוקת חז"ל. נראה לו כליסטים, נראה לו כתלמיד חכם. אני לא מבין. תלמיד חכם, איזה מעיל, חליפה, כובע. ליסטים, עם רטייה על העין, עם כובע שודדים, עם חרב וקדחים. מה, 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 מה? אמרו תלמידי הגר"א, ליסטים מחופש לתלמיד חכם. זה הכי מסוכן. בעל צפון בפנחס הוא לחם נגד בעל פאור, אבל ילחם נגד עבודה זרה צפונה זה יותר מפנחס. זה משה ואהרון ביציאת מצרים, בעל צפון, וזה גם משה
לעתיד לבוא. אומר הרב קוק, שם בעולת ראייה, עיקר הדעת הוא הבדלה, רונן הדעת הבדלה. הבדלה בין קודש לחול, בין אור לחושר, בין טמא לטהור, בין ישראל עמים. מניעת ההבדלה היא שגרמה לראשי עולם לדבר על השם תורה, סנחריב, ישבה לדבר על השם אלוהים חיים, כל אלוהי גוי ארצות, תוהו, הבל, מערבב את הכל, עושה סלט. וחסרון ההבדלה מתפלש הוא גם כן בגרועים ונחלשים שבכל דור שמציצים על ההבל שבשאר האמונות שיסודם טוב וכזה ואינם יכולים לתרומם ולהכיר שההבדל שבין ישראל לעמים שהוא הבדל עצמי שבין אור וחושך מתגלה הוא ביותר בצד האמונה כהבדל בין עצם החוכמה והשכלות. אתה מדמה? ישראל העמים, אתה מדמה את הקדושה שלנו, אמונה של אמונה של הגויים. היום אמרתי למישהו, דרך צחות, יש גויים שדיברו על קודש. גוי אחד, רודולף אוטו, תיאולוג גרמני, פרוטסטנטי, כתב ספר, שנקרא הקודש, דס היליגה. והוא אומר, קודש, זה דבר, מה זה קודש? אי אפשר להגדיר. זה דבר אחר לחלוטין. בגרמנית, דס גנץ אנדרה, שונה לחלוטין. המציא מילה נומינוזי לגמרי. אמרתי לו, מי שדיברתי איתו, הקודש שלנו, והקודש של רודולף אוטו, הקודש שלנו, גנץ אנדרה, הוא שונה לחלוטין, ועשו לו כאשר זמם לעשות. זה לא אותו קודש, זה אותה מילה, זה לא אותו דבר. המבדיל בין קודש לחול, בין תרבות המערב לתרבות שלנו. זהו סוד קבורתו של משה רבינו מול בית פאור, ויותר גסה וכאורה שבאמונות של עבודה זרה, שאפילו לדוקי עבודה זרה ניכרת גנותה ותבליותה. כלומר גם עובד עבודה זרה מכיר שעבודת הפאור זה מגיל. הוא לא עובד עבודת הפאור, אצלו זה מנומס. אליהו הנביא אמר, לא, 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 זה זה. כי מה יש לה, מה שיש לה על כל פנים, איזה מקום וכולו, כל אנפין שווים. אותו דבר עבודת השם, אותו דבר הגויים וכן הלאה. לכן, אז עבודת הפאור אמרנו, הוא חיסל, הוא חיסל את הגלוי, אבל את הסמוי זה יותר מפנחס, זה צריך משה רבינו, בירור עמוק וכולו. לת אתר פנוי מיני. אין מקום פנוי מהקדוש ברוך הוא, נכון? הוא גם בשירותים? כן. הוא גם בצועה? כן. אז כלום. אז כלום. אז למה אסור להרהר דברי תורה בשירותים? כי זה תומה. והתומה, מי מאפשר שתהיה תומה בעולם?
זה ריבונו של עולם. בוודאי. שום דבר לא יכול להתקיים בעולם בלי ריבונו של עולם. אז אם הקדוש ברוך הוא מקיים את הטומאה, אז מה? אז כלום. מי אמר שאם הקדוש ברוך הוא מקיים את הטומאה, אז הטומאה היא בסדר? שבתאי צבי. הוא בעצמו עומק הטומאה. לא נכון. אומנם יש תשובה, יש רבי שלמה קלוגר בפירושו על השולחן ערוך, אור החיים, אולי ממה. האם גם בשירותים מאמינים בשם? נו, בוודאי. אלא מה, אתה נכנס לשירותים, אתה נעשה כופר? אז בשירותים מאמינים בשם? כן. ואז, אז כלום. אז צריך ללמוד מורה נבוא? לא, לא, לא צריך ללמוד כלום. מאמין בשם. בוודאי מאמינים בשם בשירותים. אבל לא, לא, זה לא הנושא. את ההפרש, את הרע, צריך לזרוק. הקליפה, הקלקול. עכשיו, בקוותא דמשיחא. זה הספרינט הסופי. כל הלכלוך של כל הדורות, כל הלכלוכים למיניהם, הם מתגבשים ומתחזקים ומופיעים. אבל בצורה מוסווית, עדינה, נכון. גם גוי הוא בן אדם, נכון. אז מה? אז מה? אז אפשר להתחתן איתו? וגם ערבים הם בני אדם, כי הם בוודאי. אז אפשר לתת להם חלק מארץ ישראל? לא נכון. אז מה אם הוא בן אדם? הכל עולה. ואיך נלחמים? נלחמים על ידי משה רבינו. על ידי התורה. אבל צריך הרבה מאוד. תביעת עין כדי לראות את הלכלוך המוסווה, כי הוא באמת מוסווה כל כך טוב. יש גם רבנים נופלים בפח וכותבים כל מיני דברים וזה, לא יודע מה. מה הבעיה להסתכל באישה? הרי היופי של האישה זה מהשם, אתה יודע מה, לך לזה זה. איזה שטויות. אבל יש שאומרים. אבל אסור. אז מה הם אומרים? אתה רואה באישה אובייקט מיני. זאת אומרת, אני. הוא לא. איזה מין פרזיאולוגיה, דיבורולוגיה משוכללת. צריך תביעת עין. אמרה לי אישה, הגרוש שלי, הוא לא משלם מזונות. הוא אמר, אני אשלם מזונות, תחתמי שאת מוותרת על החוב. אמרתי, אל תחתמי כלום. הוא מרמה. הוא מרמה. איך אתה יודע? איך אתה יודע? אתה לא מכיר אותו, לא מכיר אותו, לא זה. אני מכיר את המין האנושי כמה אלפי שנים. הוא מרמה, אל תחתמי כלום. היא לא הייתה משוכנעת. סיפרתי לה סיפור, שבילדותי ראיתי סרט, אזעקה גרעינית בארצות הברית. זאת אומרת, טילים גרעיניים יצאו מרוסיה. יושב נשיא ארצות הברית, עם הלאדמה, עם המתכל, עם השרים, עם הממשלה, מה עושים? אם זה הזקת אמת, צריך מיד לשלוח את כל הטילים לשם. אבל אולי זה לא הזקת אמת. אם אנחנו שולחים טילים לשם,
אנחנו גורמים למלחמה עולמית. יכול להיות אזעקה מכל מיני סיבות. איזה ציפור, איזה משהו. דנים, דנים. ורינג. טלפון אדום של נשיא ארצות הברית. הלו? How are you? מדבר. נשיא רוסיה. מה שלומך ידידי? טוב מאוד. זה אזעקת שווא. לא, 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 גרעיני, זה אזעקת שווא. כולם עושים. אומר נשיא ארצות הברית. הוא משקר! לוחץ על הכפתור! 1,800 טילים נוזים לרוסיה, גרעינים. הוא משקר. יש לו תביעת עין. איזה פחד. מזל שזה רק סרט. צריך תביעת עין. לא כל אחד. יש לו תביעת עין. לפעמים מי שיש לו תביעת עין. למה אתה כזה לא מנומס? מוצא חן בעיניי זה. לא מנומס ולא מתון. איפה מצאתי את זה? פנקס א', דף סמך ב', עבודה זרה מנומסת, כפירה מתונה. וזה פאור במסתרים. יש לנו רק אויב אחד. פאור. ורק לוחם אחד. משה רבינו. אשרינו. שזכינו ללמוד תורה. תלמידי משה רבינו. ברוך השם. כל מי שלומד תורה, הוא תלמיד משה רבין. מושיקו, לא משנה. חלק קטן של דבר גדול, הוא יותר גדול מדבר קטן שלם. ככה כותב הרב קוק בספר אורות. אורות הקודש. טוב, חזק ונתחזק.